שלום לכולם, אנחנו נעשה פה היכרות כללית עם מה שראינו בסרטונים הקודמים, עם האתר שאני עשיתי. אז אנחנו פה בכללי נראה מה יש בקוד, מה הוא כולל, כמה דוגמאות, בקטנה ככה נראה. קודם כל זה המבנה הכללי של האתר. יש לנו כאן תיקיות של מחלקות, יש לנו כאן ליבה, קצת CSS, פונטים, אייקונים יש, יש לנו תמונות, JavaScript ועוד ככה כל מיני דברים, שזה מה שאתם רואים פה, זה עמודים הראשיים. נתחיל בעצם מהליבה, אנחנו נלך פה לקור. יש לנו כאן קובץ הכי חשוב, שזה קובץ למעשה שמחבר את כל המחלקות, את כל הדברים, כולל גם חיבור לדאטאבייס. בעבודה הזאת, מבחינת פרונט ובקאנד, רוב העבודה נעשתה ב-PHP. אז ככה דיברנו, יש לנו קובץ כזה init, אוקיי? שאנחנו פותחים פה סשן, מחברים פה את כל הדברים שקשורים לדאטאבייס. כאן זה remember, כמו שראינו בעמוד ראשי, אפשר לבחור אופציה לזכור אותי, שזה קיים בערך, אם אני לא טועה, למשך, כן, חודש. יש לנו כאן דברים, הגדרות של הסשן, אוקיי? שאנחנו רוצים למנוע מיוזר שבעבר נכנס לאתר וכעבור סתם דוגמא יום הוא רוצה להיכנס מחדש, אז במקום כל פעם להכניס אותו בלוגין, יש לנו פה סשן, אוקיי? ויש לנו מן הסתם קוקיס. ככה זה פחות רלוונטי. יש לנו כאן למטה חיבור של המחלקות, אוקיי? זה אנחנו סניטייז, אנחנו תכף נדבר מה זה אומר, אוקיי? למעשה גם כתוב פה, אוקיי? אנחנו נחסוך זמן. השיטה הזאת למעשה הופכת את כל HTML, אוקיי? את הגיות של ה-HTML לקוד מוגן כביכול, אוקיי? אם אפשר להגדיר את זה ככה. כדי שאנחנו, עוד הפעם, זה כמה דברים של ההגנה, כדי שנוכל למנוע כל מיני כניסות, אינג'קשנים וכדומה. כאן יש לנו איזושהי פונקציה, שזה פונקציה למעשה של קוקיס, אוקיי? ככה באופן כללי, אני כרגע לא אפרט מה זה עושה, איך זה עושה, זה באופן כללי. אז אמרנו, יש לנו מחלקות, אוקיי? יש לנו מחלקות. כמו שאתם יכולים לראות פה לפי השם, חלק מהם לא קשה לנחש מה הם עושות. אנחנו ניכנס סתם דוגמה, יש לנו מחלקה קטנה שנקראת About, שמטפלת למעשה בכל העניין של הוצאת About, הטקסט האחרון שיש לנו מדאטאבייס, ואם אנחנו רוצים לעדכן אותו, אוקיי? שזה למעשה שימושי אצל יוזר רגיל, וזה יותר שימושי אצל אדמין שהוא רוצה לעדכן עכשיו, הוא רוצה שהסבר לצורך העניין על האתר שלו הוא יהיה משהו אחר, הוא החליט עכשיו לשנות אותו. הלאה, יש לנו כאן מחלקה שהיא מחלקה עיקרית, אוקיי? שזה מחלקה דאטאבייס, אוקיי? כל מה שקשור לדאטאבייס. אנחנו נעבור פה כמה דברים ככה באופן כללי. זה הקונסטרקטור שיש לנו פה, אוקיי? יש לנו כאן דבר מאוד חשוב שהופך את כל העניין הזה לסינגלטון, אוקיי? מי שמעניין אותו ככה לעומק מה זה אומר, מה זה השבלונות האלה, אם אמרתי את זה נכון, מה זה סינגלטון ל-PHP, יכול להיכנס, יכול לבדוק, להתעניין, אוקיי? אז יש לנו כאן כל פעם אינסטנס שקיים רק אחד של דאטאבייס, אוקיי? אין צורך כל פעם
להתחבר, לעשות קונקט, דיסקונקט וכדומה. מה יש לנו כאן עוד? יש לנו דבר כזה, כאילו שיטה, שנקראת אקשן, אוקיי? כאן עשיתי למעשה דבר כזה. ברגע שאני פונה למחלקה דאטאבייס, אוקיי? בוא נניח אנחנו נסתכל כאן. אנחנו רוצים להוציא כרגע נתונים, אוקיי? לעשות שיטת גט. אנחנו אומרים כאן באיזה טבלה ואיפה. אוקיי? אנחנו כל השיטות האלה מפנים לאקשן. אקשן למעשה הוא קובע, הוא בודק את כל התנאים, את כל הדברים שיש לנו שהם מוזנים כמו שצריך, והוא מנסה להבין מה אנחנו רוצים לעשות, אוקיי? אם זה סלקט, אוקיי, סלקט כוכבית שאנחנו רוצים להוציא את כל הדברים, או שאנחנו רוצים לעשות דליט, או שאנחנו רוצים לעשות אינסרט או אפדייט, אוקיי? אקשן למעשה הוא מטפל בכל הדברים האלה. תראו כאן, תמיד יש הפניה, אוקיי? אנחנו בריטורן בעצם פונים לאקשן, ושם אנחנו בעצם ממשיכים, שפה אנחנו בודקים מה הדברים, אם זה אופרטורים, איזה אופרטור היה לנו, אם זה סתם דוגמה, היה לנו דליט, או שהיה לנו אינסרט, ואז אנחנו כאן בונים קווירי, אוקיי? זה אגב גם שיטה כזאת, עם נוט, אוקיי? מי שמכיר, לדעתי כרגע בשבילי זה היה מאוד נוח להשתמש בזה, אבל כל אחד ומה שהוא אוהב. עכשיו כאן אנחנו, כמו שאמרתי, בונים קווירי ומחזירים, אוקיי? זה מה שחוזר לנו, למעשה הדיס. מה שחזר לנו מפה, אם הוא חזר או שחוזר פה פולס. אז אמרנו, דליט, אינסרט וגט, למעשה הם פחות או יותר די דומות, אוקיי? בסופו של דבר, חוץ מאינסרט. כמו שאמרתי שזה נשלח לאקשן, ואקשן למעשה קובע את המשך הדברים. יש לנו כאן אינסרט, יש לנו אפדייט, וזה ככה כמה שיטות כדי להשתמש ב... פרייבטים, אוקיי? הטיפול בפרייבטים. אנחנו יודעים שאנחנו לא יכולים לראות מה יש בתוך, סתם דוגמה, בתוך PDO או בתוך results. אז יש לנו איזה כמה שיטות כדי להוציא את הדברים החוצה. שזה results, זה מה שקיבלנו תוצאה. אם עשינו select כוכבית וטבלה, סתם דוגמה, users, קיבלנו את כל היוזרים, אז פה אנחנו מוצאים את מה שיש לנו בתוך משתנה שהוא נקרא results, שהוא מקומי, אוקיי? אנחנו מוצאים על ידי שיטה הזאת. יש לנו first, שזה ה-result, בוא נגיד את זה ככה, הראשון שיש לנו בתוך אובייקט, בתוך מערך שמחזיק אובייקטים שחזרו מדאטאבייס. יש לנו last, שזה האחרון. יש לנו אם יש שגיאות כלשהן, ויש לנו count. אם אנחנו רוצים לראות כמה צורך העניין יש לנו, נגיד, יוזרים בתוך טבלת יוזרים. ככה זה המחלקות. דיברנו על הקור, יש לנו, כמו שאמרתי, קצת CSS, אוקיי? אין פה משהו מסובך. סך הכל פה לרוב נעשה שימוש פה בבוטסטראפ. ויש לנו פה איזה כמה קבצים כאלה. אתם רואים, ממש בקטנה, בוטסטראפ באמת עשה עבודה מאוד טובה. הוא לא קשה להבנה. אפשר באמת בממש קצת זמן להבין מה הולך ופשוט להתחיל להשתמש. הלאה, יש לנו כאן כמה פונטים שאני השתמשתי, לא חייב. functions, כמו שאמרנו, sanitize, אוקיי? הנה, סך הכל תפתחו, תראו מה HTML identities, מה היא עושה, אוקיי? מה היא הופכת, מה היא עושה, מה השימוש בה בכלל ב-PHP ולאיזה צרכים זה, אוקיי? אייקונים, אימג'ס, פחות מעניין. כאן השתמשתי כדי לצאת לעמוד שלא קיים, אוקיי? בניתי פה איזשהו טמפלייט כדי שהכל ייראה יפה. ברגע שסתם דוגמה, אני נכנס לקורס מסוים והקורס הזה לא נמצא,
אז במקום לתת איזושהי שגיאה בצבע אדום, אני פשוט מעביר אותו לעמוד 404. קצת JavaScript, אוקיי, Ajax, יש פה איזשהו טמפלייט שאני עשיתי בשביל להשתמש ב-Ajax בצורה מאוד יעלה, מאוד יפה, בלי, לא יותר מדי מסובכת, בלי יותר מדי דברים. אז זה JavaScript יש לנו כאן, jQuery שגם השתמשתי איתו, פופר פחות, יש לנו פה טיני, מי שמעניין אותו, זה טקסט אדיטור, אוקיי, הוא יכול לחפש באינטרנט, אני השתמשתי בזה, לא התחלתי לבנות טקסט אדיטור בכלים שיש ב-PHP, יש טקסט אדיטור מאוד יפה של TNMC, אוקיי, יש דוקומנטציה טובה, מי שמעניין אותו יכול להשתמש באתר, זה חינמי, אז זה מבחינת JavaScript. SQL, אני שומר פה קובץ של טבלה, כי אני משתמש ב-Bitbucket, אנחנו תכף אני אפתח נראה. SVG, השתמשתי פה בכמה SVG. Templates, טוב, בואו נדבר על זה, על Templates. אני אפתח פה כמה עמודים, אנחנו נראה ככה באופן כללי דוגמה של המבנה שאני השתמשתי בו. לא חייב. אבל לדעתי זה היה מאוד נוח. תראו כמה יש פה עמודים. במקום כל עמוד עכשיו להתחיל את כל החלק של ה-HTML שלו, של ה-header, של ה-body, של footer, השתמשתי בטמפלטים. בואו נניח, אתם רואים, יש פה שתיים של user שאני השתמשתי ושתיים של בלי כלום שזה של admin. אז ככה, זה קבצים, שימו לב, של PHP. עשיתי פה, מבחינת הבנה כללית, עמוד של HTML, אפשר לחלק אותו לשלושה דברים. חלק הראשון שזה מתחיל מדוק טייפ, ויש לנו פה את, שזה כל החיבור של לינקים, כל מיני סקריפטים, לצורך העניין פה אתם רואים זה של טקסט אדיטור של TNMC, האינית שלו, זה ה-header, מתחיל מפה, body, יש לנו חלק הראשון שיש בעמוד שזה header, בדרך כלל ב-header נמצא נאבבר כלשהו, אוקיי, נביגציה בין כל מיני דברים שאתם רוצים, ולוגו, ואולי כותרת כלשהי, זה הכל. אז במקום שהדברים האלה, אתם רואים ככה זה נגמר, במקום שהדברים האלה בכל עמוד אני אצטרך להעתיק אותם, עשיתי עכשיו סתם דוגמה, עמוד של הוספת קורס, אז כל החלק הזה צריך להוסיף. Delete user, כל החלק הזה צריך להוסיף. תראו כמה שכפולי קוד הייתי יכול לעשות. למעשה בסופו של דבר זה כן שכפול קוד, כי עדיין בעמוד הזה מופיע את החלק הזה, אבל לדעתי בשבילי זה עבודה הרבה יותר קלה, במקום להעתיק אני עשיתי את זה רק פעם אחת וזהו, ופשוט אני משתמש בו שאני תכף אראה. אז אמרנו זה חלק העליון של כל קובץ HTML שהוא header ומתחיל בדוקטייפ, אוקיי? חלק האמצעי של העמוד שאנחנו העיקרים משתמשים בו זה הבאדי. בכל הקבצים האלה אנחנו מן הסתם body יהיה שונה לפי הדברים שאנחנו רוצים, אם זה יהיה קצת קארדים, קצת תמונות, וידאו, אולי טבלאות, כפתורים, כל מיני דברים כאלה שמעמוד לעמוד זה משתנה. ויש לנו חלק השלישי שנמצא למטה שזה הפוטר, במקום כמו החלק הזה, במקום כל פעם לחזור אליו, לרשום אותו מחדש, אנחנו עושים אותו גם פעם אחת ופשוט כל פעם מחברים אותו וזהו. אז זה הפוטר שנגמר פה בתגית הסגירה של ה-HTML ובאדי. זה הפוטר שאתם ראיתם אותו, נמצא למטה, לבן. אני עשיתי פה טבלה כלשהי, הכנסתי פה כמה לינקים יפים, מן הסתם יעשה את האתר וזהו. אז זה הטמפלטים, זאת אומרת זה השבלונות שאני משתמש, שתיים שהם
כמו שאמרנו לאדמין, ושתיים ליוזר רגיל. ככה, איך אנחנו מחברים את הדברים? איך האתר נראה? כל עמוד נראה פחות או יותר מבחינת המבנה שלו. אנחנו ניכנס ל-About. בדרך כלל אני רושם ככה את הדברים, אני ממליץ גם לעשות את זה בשיטה כזאת, שכל מה שקשור ל-PHP, אוקיי? יהיה למעלה, מסודר יפה, רשום, כמו שאתם רואים, עם קומנטים, עם אינדנטציה, כמו שצריך, יהיה רשום למעלה, וחלק של ה-HTML, אוקיי? שיהיה רשום מתחת, ואז הפוטר. אז איך אנחנו מחברים? אנחנו רואים פה פתיחה של PHP, require once, בלי require העמוד הזה לא ניתן, כמו שאתם מכירים, זה לא include. אז אנחנו מחברים פה init, שזה החיבור של כל המחלקות, כל הדברים שלנו, אתם לא חייבים לעשות את זה ככה. כמו שאמרתי פה, הקוד של PHP, אז זה, אם אתם לא עושים init של חיבור מחרקות דברים כאלה, אצלכם זה יהיה החלק הראשון של העמוד, שזה העדר, אוקיי? זאת אומרת, כל עמוד בהתחלה ניתן החלק הזה של העדר, כמו שאתם ראיתם שם שהוא מתחיל מתגיד של doc type, הולכים שם החיבור של head, ואז מתחיל body שהוא מתחיל מתגיד של עדר, ויש שם נביגציה וכל הדברים האלה שדיברתי, אז הוא מצטרף לפה החלק הזה, אוקיי? הוא מצטרף לפה, זה החלק שאני קראתי לו main, אתם יכולים לקרוא לו איך שאתם רוצים, פשוט מבחינתי זה יותר מסודר, שזה החלק המיין, החלק שמשתנה אצלי מעמוד לעמוד. אז זה הולך פה המיין, זה הולך לי פה כרגע פחות רלוונטי מה יש פה, זה כל החלק של about הולך כאן, סגירה של מיין, ופה אני מחבר את הפוטר למטה. אוקיי? לא צריך כל פעם מחדש לרשום את זה, לא צריך לרשום פה פוטר כל הזמן, סגירה של HTML וכך הלאה, ופה לא צריך לרשום עדר כל הזמן. אני, סך הכל מה שאני עושה, אני מחבר פה עדר, מחבר פה פוטר, פה אני נותן במרכז מה שאני רוצה שיופיע לי בעמוד, וכמו שאמרתי אתם לא חייבים, כל הדברים האלה פה למעלה, קוד של PHP מסודר במקום אחד, בדרך כלל לכל הבדיקות שלי, אם לחצו על הסאבמיט אני מקבל סתם דוגמה למטה פורם, וככה אני מתקדם, אוקיי? בואו נפתח פה עוד עמוד אחד, נפתח פה נגיד קורסים, אותו מבנה, שימו לב, למטה יש לנו פוטר, למעלה יש לנו חלק עדר, במרכז יש לנו פה מיין, אוקיי, שנגמר פה, ופה חיברתי את כל המחלקות, ופה עשיתי כמה דברים, כמה בדיקות קטנות לפני שאני נכנס לעמוד מבחינת הרשות, ואתם יכולים לעשות פה מה שבא לכם, אוקיי? מה עוד? בואו נעבור ככה קצת על הדברים. אתם ראיתם, אני, זה כל העמודים שיש לי, שימו לב. חלק מהעמודים שעשיתי להם סופית כזאת, רשמתי user, אוקיי? לא עשיתי את זה בתיקיות, מן הסתם היה אפשר לעשות את זה יותר יפה. כל העמודים של האדמין להכניס בתיקייה של האדמין, של user ליוזר. אני עשיתי את זה ככה מההתחלה, כי יצא לי הרבה לזבזב בין העמודים, במקום שאני אתחיל עכשיו לפתוח תיקיות וזה, תמיד היה לי החלק הזה מול העיניים. החלק הזה תמיד היה לי מול העיניים, אם עשיתי פה שינוי כלשהו והייתי צריך מהר להיכנס לפה לפני שאני אשכח לעשות פה איזושהי התאמה או שינוי, אז זה תמיד היה לי מול העיניים. אני השתמשתי גם בגיט, אז הייתי ככה, אתם רואים בכחול, הייתי רואה כל פעם איפה עשיתי שינויים,
איזה שינויים גם ניתן לבדוק פה, אולי צריך לבטל, אולי צריך לעשות פול, פוש וכך הלאה. בכל מקרה ככה מבחינתי המבנה הוא היה נוח. סך הכל מה שעשיתי פה לעמודים שהם של יוזר רגיל, הוספתי פה יוזר, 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 וזהו. בואו נפתח ככה עמוד לוגין, אתם רואים? אותו מבנה, אוקיי? הוא מאוד דומה, לוגין פשוט השתמשתי פה בהתחלה במשהו אחר ופשוט לא שיניתי, פה היה קצת מבנה שונה. חוץ מזה גם המבנה הסטנדרטי של האתר שדיברתי שפה מתחבר עדר ופה מתחבר פוטר, הוא לא התאים, אוקיי? כי זה עמוד של לוגין, רציתי פה לראות דברים אחרים, אז זה לא היה אותו דבר. ככה, באופן כללי זה המבנה. בואו נעבור ככה בקצרה, נראה מה יש פה. יש לנו כאן עד, חיבור של בוטסטראפ, יש לי כאן איזשהו קובץ של עיצובים של העמוד הזה. יש לי כאן דבר מאוד חשוב, יש לי פורם, את כל השדות, את כל האינפוטים שיש לי כאן אני למעשה שם אותם בתוך הפורם. יש לי כאן בנוסף טוקן, מי שמעניין אותו למה משתמשים בטוקן מוזמן לקרוא באינטרנט, זה לדעתי פשוט לא הנושא וזה לוקח הרבה זמן להסביר את זה. אז יש לנו כאן טוקן, יש לנו כאן בטן שהוא סאבמיט, הטייפ שלו סאבמיט, שהוא למעשה מקבל את הפורם הזה, או שאנחנו עוברים לעמוד אחר על ידי on click של JavaScript לעמוד של register, אוקיי? לעמוד של הרשמה, ככה. אז באופן כללי אני אראה לכם כאן, אנסה להסביר לכם את המבנה שאני עשיתי מבחינת ולידציה, מבחינת הכנסה של היוזר והפניה נכונה לאחד מהקטגוריות שלו. אם הוא אדמין אני צריך להביא אותו בסופו של דבר למקום אחד, אם הוא יוזר רגיל מבחינתי שההרשאות שלו די שונות מאדמין, אני צריך להביא אותו למקום אחר. ככה, קודם כל אתם יכולים להשתמש פה ב-E-Set וכל מיני דברים כאלה, פשוט מבחינתי זה יותר נקי. אני עשיתי מספר מחלקות של קבלת אינפוטים ומחלקה של טוקן, אוקיי? אתם יכולים לעשות E-Set עם הכפתור הזה נלחץ, אז תתחיל לבצע את הדברים הלאה, מה שנוח לכם. ככה, אני התחלתי בוולידציה, יש לי מחלקה של וולידציה שהיא למעשה מתעסקת בבדיקה בתנאים שאני מגדיר בתוך מחלקה שאני רוצה לבדוק אותם, מה הם אמורים להיות, אוקיי? לצורך העניין, אתם רואים כאן בסוויץ' כל מיני דברים שאני בודק, אם זה יוניק, אם מה שקיבלתי הוא ייחודי, אם זה סתם דוגמה, אם זה matches, אוקיי? זה סתם דוגמה שמחליפים סיסמה, או שבן אדם מכניס סיסמה פעמיים, אני רוצה לבדוק שהסיסמה הראשונה שהוא הכניס היא אותו דבר כמו הסיסמה השנייה. מינימום מספרים או מינימום אותיות שהוא הכניס, מקסימום שיכול להכניס, כל מיני דברים, אוקיי? אז יש לי מחלקה כזאת שאני בחרתי מה היא בודקת. אז קיבלתי יוזרנם, שזה שדה אחד שבן אדם הכניס, קיבלתי כאן פסוורד שלו, אני עושה בדיקה על הנתונים שהוא הכניס, על השדות האלה, אני בודק מה הוא הכניס. אם הבדיקה שלי עברה בהצלחה, אני עובר הלאה. כאן אני יוצר, יש למחלקה של היוזר, יוצר new user, אוקיי? בודק אם נלחץ remember, כמו שאנחנו דיברנו, אם אנחנו רוצים לזכור אותו, כדי שהוא לא יצטרך כל פעם מחדש להכניס את הלוגין שלו, ואני מבצע לוגין, אוקיי? יש לי שיטה כזאת שהיא לוגין, שנמצאת במחלקת יוזר. אני בודק אם בן אדם הזה קיים, אם הוא יכול להיכנס למערכת, ואם remember נלחץ. אם קיבלתי true, אם אני קיבלתי אוקיי על זה שבן אדם יכול להיכנס, אוקיי,
אני מעדכן שדה, לא חייבים, אני כל פעם מעדכן מתי הוא פעם אחרונה נכנס, קראתי לו לסים, לא קשה לנחש מה עושים. אחרת אני זורק פה exception, זאת אומרת אני זורק פה הודעה מה הייתה הבעיה, אוקיי? אני, יש לי כאן מחלקה של כל דבר שקורה במערכת היא רושמת אותו, אז זה מחלקה של לוג, לוגים, אוקיי, יוזר, זה השם שלו, נכנס. ואז אני בודק פה, זה החלק שאנחנו דיברנו מקודם, חלק שקשור לאיפה אני מפנה את הבן אדם, מי הבן אדם שנכנס לי עכשיו, אם הוא מסוג אדמין או שזה בן אדם רגיל. אז ככה, אני עשיתי שיטה לא קשה, ממש שיטה קטנה שבודקת אם הוא אדמין. אם בן אדם שנכנס עכשיו, יוזר, הוא אדמין, אני מפנה אותו לעמוד שנקרא אינדקס. אם הוא לא, אני מפנה אותו לאינדקס יוזר. מפה אני מתחיל את העבודה. אני יודע מי נכנס לי למערכת ואני מפנה אותו לאיפה שצריך. יש לי כאן... אוקיי. פה מן הסתם זה אלסים, אוקיי, אלס אם הלוגין נכשל, או שקיבלתי שגיאות בוולידציה שדיברנו מקודם, שיש לי כאן מספר תנאים שאני בודק אותם. אם התנאים האלה נכשלו, אחד מהם נכשל, מספיק, אז אני רושם לו הודעה מתאימה. נגיד סתם דוגמה, הוא לא הכניס מספיק סימנים בסיסמה שלו, בשם שלו וכך הלאה. זה אנחנו כבר מחלטים. אז זה הכל. אני שמחתי להסביר לכם ככה בקצרה, באופן כללי, מה הולך פה בפרויקט, אוקיי? דעתי זה משקף די טוב באופן כללי את העבודה כאן. אז זה הכל. תודה רבה.